אז קהילה מיטיבה. אז כשאנחנו מדברים על קהילה מיטיבה, בגדול יש מגוון של הגדרות, גם במסמך הראשי יש הגדרות, גם יש אינספור הגדרות של קהילה, אתם מכירים את זה, אבל בגדול כשאנחנו מדברים, מה שאנו רוצים לראות בשדה זה התוויה של רשתות קשר שבונות שפה משותפת, סדירויות שמאפשרות לדברים לצאת לפועל ולא להישאר רק ברמת שיח, ותרבות עבודה מוסכמת על כל הציר, כמובן שאנחנו שמנו דגש מרכזי ברשויות. כי בסופו של דבר, תהליכים משמעותיים שקורים לא אחת, מונחים או לחילופין נבלמים ברשויות, ובפועל, בהן תלוי, במיוחד לאור החקיקה שקיימת היום, הצלחה או קידום, או לחילופין עיכוב התחום. כשיש כאלה תהליכים, מייצרים אקלים מיטבי, נולדים מהם תהליכים חינוכיים קהילתיים משמעותיים, יוצרים מטרות ושותפות, תחושות משמעות, שייכות, סולידריות, ערבות ומחויבות, וזה בונה אמון, חוסן, הון חברתי, אופקי ואנכי ועוד. אנחנו יודעים היום בספרות על גם פרופו מירי וזהבית, עשו סקירה על התועלות של החינוך הבלתי פורמלי, וכשמרחיבים את זה על תועלות התהליכים הקהילתיים, כשהם נעשים באופן מסודר, כשהם נעשים מיינקות אפילו לפני כן עד זקנה, אז אנחנו רואים השפעה מאוד משמעותית גם בהפחתת אלימות, גם בבריאות נפשית ופיזית, גם בהקניית מיומנויות, גם עם, באיזה בונטון או שם שזה לא יהיה, אם זה סל או אם זה כל XBL שלא תבואו ותדברו עליו עכשיו והוא יהיה השם קוד האופנתי, כישורי חיים, הון חברתי, מיומנויות ה-121 על סוגיהם, עוד שם שמשתמשים בו עכשיו כמדבע עובר לסוחר, פנאי פעיל על פני פנאי סביל, מניעת התנהגויות סיכוניות, העלאת רצון לתרום למדינה וגיוס לצהל, יש המון סקירות על הנושא הזה, עיצוב זהות אישית, טיפוח זהות מוסרית ומחויבות חברתית, הקניית משמעות, ועוד ועוד, כתוב ואתם יודעים לקרוא. בין היתר בתוך רשויות יש גם היבטים מאוד חשובים שקשורים בעצירת הגירה שלילית ובמודלינג של תעביר את זה הלאה, כלומר בקהילות שנעזרו וכעת עוזרות בעקבות חוויית העזרות, וגם אפרופו קורונה יש כבר לא מעט נתונים על כולל ממשרדי בריאות ברחבי העולם עד כמה דווקא התארגנות קהילתית מיטבית מסייעת להתמודד עם משבר, וגם ראינו כאן דוגמאות בין היתר בפעילות של שחקנים שונים בתחום שאנחנו מדברים עליו. עד אחד הדברים המרכזיים שעשינו בהתחלה הוא מפות אתגרים, את האתגרים האלה גם כן אנחנו מכירים, זה לא איזשהו משהו חדש, פשוט עשינו איגום של האתגרים האלה והרחבה מאוד עמוקה של כל אחד מהם, לא ניכנס לזה עכשיו, אין לנו זמן, אבל בגדול אנחנו מכירים חלק מהדברים האלה, מאיר יצחק הלוי מנסה להתמודד איתו באמת במהלך השבתני, מדיניות ממשלתית מלמעלה, אין לנו מדיניות ממשלתית מוסדרת לתחום, אנחנו מכירים את החוק היחיד שקיים, והוא כל כך מצומצם, עדיף מלא כלום, אבל בכל זאת, כשאנחנו מסתכלים פנימה, אנחנו רואים, אין חובה חוקית לספק שירותים כאלה, לא מצד הילד כמובן, אלא מצד המערכת, אין איזשהו תהליך שמאפשר לרשויות חלשות יותר שאין להם עודפי תקציב לעזר בתקציבים מלמעלה, סל חניך אין דבר כזה, יש סל תלמיד ועוד ועוד ועוד, ויש המון גופי ממשלה שאנחנו מכירים במשרדי ממשלה שעוסקים בתהליכים שמתממשקים בין חינוך הקהילה ואפילו בתהליכים שנכנסים ישירות בתוך עולם החינוך הבלתי פורמלי, ולכל אחד אסטרטגיה משלו, תהליכים מקצועיים משלו, אתגרים משלו והתמודדויות מוצלחות יותר או פחות, לא פעם בדריכות על רגליים הדדיות ומאבקים על קרדיטים. פערים בין רשויות אנחנו מכירים, לצערנו בגלל המציאות התקציבית כרגע של העיסוק בתחום, דווקא הרשויות החזקות משתמשות מאוד יפה במה שיכול לתת החינוך הבלתי פורמלי, והרשויות החלשות לא יודעות איך לעשות את זה לפעמים, או שאין להם את המשאבים לזה, למי ששוטפי תקציב, וראש הרשות מבין את החשיבות של הדבר, אז הם מנותבות לאן שהם מנותבים מהעודפים האלה, לאן שצריך ונכון לנתב אותם, וכשאין, אז אין. אז אין הסדרה ברורה של הסיפור הזה, יש פערים עצומים בין מעורבות של רשויות, השיקול לא פעם נתון לראש הרשות וליכולת הכלכלית של הרשות, וזה מוליד פערים באיכות וכמות, גם התשתיות, גם אנשי המקצוע, גם המנהיגות המקומית, גם תמונות העתיד של הילדים והנוער, גם המודעות של הציבור בכלל לעד כמה חשוב לשלוח את ילדים מפעילויות כאלה, ועד כמה פעילויות אלה משמעותיות, ושזה לא תוסף תזונה אלא מנה עיקרית, וכמובן גם בחשיפה, ולא אחת מי שלא חשוף ולא מודע זה דווקא האוכלוסיות החלשות. ברמת ריבוי השחקנים יש לנו בשדה שלנו, זה אחד הקסמים שבו, זה קסם שיש בו כל כך הרבה שחקנים, זה יתרון אדיר, אבל אין ביניהם מספיק אינטגרציה ושותפות, וכשהיא נערכת, היא נערכת אד הוק, וכאן חסרים תהליכים אינטגרטיביים שלא יבטלו חלילה שחקנים,
את אותם 20,000 לכל הפחות הארגונים, ועוד עליהם מכלול השותפים מהשלטון המרכזי, השלטון המקומי, ומגזר ההתנדבותי והחברה האזרחית, המגזר העסקי וכו' וכו'. אבל חסר לא פעם, גם לעתים התהליכים האלה באים טופ דאון, ולא מתוך צרכים עמוקים של הקהילה, גם התהליכים האלה מקדמים אג'נדות לפעמים של אותו גוף ספציפי, שלפעמים מתכתבות או לפעמים לא מתכתבות, וכאמור יוצר המון כפילויות והמון, מצד אחד תהליכים מעולים, מצד שני, המון למידה שיכולה הייתה להתנהל ומקסום מכפילי כוח שלא קורה היום. היסטוריה באוכלוסיות מוחלשות, אוכלוסייה ערבית, אוכלוסייה חרדית, דוגמאות שאנחנו מכירים, חסרה תרבות והיסטוריה עמוקה של הדבר, לפעמים זה מביא להעתקה מהחברה היהודית, ולפעמים זה מביא לאתגרים שקשורים בניהול ומדיניות. בשנים האחרונות יש שיפור מאוד גדול בתחום הזה, אבל עדיין לא מספיק לשים כסף, צריך לסייע פה המון אסטרטגית, אי אפשר לסגור פערים שנבנו במשך עשרות שנים, בכמה הזרקות תקציביות, יש פה מהלך אסטרטגי שחייב לעשות עם אוכלוסיות חלשות יותר, שהתחום הזה לא צמח בהן. אלי, יש לנו שתי דקות. אז אני לא אפרט פה יותר. אתה יכול לפרט לנו תובנות שיש לכם אולי מה... אז אני רק אסיים במילה, תכנון קהילתי, כשמתכננים קהילה, כמעט לא עוסקים בנושאים האלה שקשורים בחינוך בלתי פורמלי וחינוך קהילתי, עוסקים במבנים כאלה ואחרים כדי לספק את ההורים, והולכים הלאה, וכמובן, וזה דבר מרכזי, נגיד עליו מילה שחשוב להגיד אותו, פערים דיגיטליים. כשאומרים דיגיטציה, או כשאומרים רחוב דיגיטלי, מיד יש תפרחת קלה שעולה על גופו של איש החינוך הבלתי פורמלי, וזה דבר שדורש שינוי, מכיוון שאנחנו חיים היום בתוך מציאות של רחוב דיגיטלי, שאני חייב להכיר אותו, והקורונה הרחיבה פערים בכל העולם, דרך אגב, אבל גם בארץ, מאוד דווקא באוכלוסיות החלשות, של היעדר תשתיות, וגם היעדר עובדי חינוך שהם מומחים בבניית קהילה וירטואלית. זה סיפור גדול, והוא המון, המון מקומות בעולם המפתחים את העיסוק הזה. אנחנו קצת מאחור בהיבטים האלה, נדלג למה שאופיר ביקשה שאני אתייחס. כשאנחנו חשבנו מה עושים עם זה, אמרנו בואו נבנה דרכי מטרות ודרכי פעולה, ונדבר על ההשפעות האפשריות של התהליכים האלה, אם הם ירקימו אור וגידים על הפרט ועל המערכת. אז נגיד מילה, מטרת העל של המהלך היא ליצור תהליכים חינוכיים, החל מהרמה הלאומית, עבור ברמה הרשותית וכלה ברמה הקהילתית, שהמוקד שלו ברמה הרשותית, שקרן רש"י והג'וינט יבואו אל תוך רשויות מקומיות וינסו לסייע, לבנות איתם תהליכים, שיקדמו בריתות ושפה משותפת בין שחקנים שונים, וייצרו עשייה מערכתית הוליסטית מלידה עד גיל שלישי. איך זה יקרה בפועל? מלמעלה עד למטה יש המלצות לתהליכים מאוד פרקטיות, דרך אגב, חלקן ברמת מדיניות ממשלתית, שלך הדבר הזה יכול לבוא לידי ביטוי גם במסגרת חקיקה, גם במסגרת חלוקה תקציבית, וגם במסגרת איגום תהליכים. ברמת רשויות מקומיות, דיברנו על כל מיני דברים, סתם דוגמה שהיא דוגמה חמודה, יש שם מנהלת להתחדשות עירונית, אמרנו, אולי כדאי לקדם גם מנהלת להתחדשות חינוכית קהילתית, והסיפור הגדול הוא באמת איך אנחנו מקצים לזה את המשאב הרלוונטי, בלי לסרס את התחום או לנסות להפוך אותו למשהו מקובע או מפורמל מדי, מצד אחד ומצד שני, יש בעיה בתקנון, יש בעיה בתקצוב, יש חוסר הכרה, גם בתוך הרשות לא אחת, בהבנה של כמה התהליכים האלה משמעותיים לרשות עצמה, ולחוסן גם הכלכלי, גם החברתי שלה, כל מיני הצעות לפורומים משמעותיים, לא רק עדכונים, אלא עבודה ארוכת טווח בין בעלי תפקידים משמעותיים באגף רווחה, אגף תרבות, אגף חינוך, אגף נוער וצעירים ברשויות מקומיות, וגם אמרנו בתהליכי שיתוף ציבור, וגם אמירות גדולות על המרחב הווירטואלי, כלומר איך הוא חייב להיכנס אל תוך תהליכי תכנון קהילה, אל תוך ניהול קהילות, זה כבר שנים ארוכות, לא רק וואטסאפ קהילתי, אלא יש פה ממש עולם שלם שראוי להיכנס אליו, גם תהליכים שקשורים במשפיעני רשת, גם תהליכים שקשורים בייסוג והתמודדות עם אתגרים בזירה הווירטואלית, אין לנו זמן להיכנס לדבר הזה, מה נגיד עוד בסוף שלא אמרנו, שאם זה יקרה, אז ברמת פרט אנחנו צופים רק דוגמאות לעלייה של מודעות בחשיבות השירותים החינוכיים הבלתי פורמליים, ההצלחה אישית וקהילתית, ידיעה בכלל של ההצע, גם במסגרת בתי הספר, וגם במסגרת המשפחות, גם יצירה של בתוך הקהילה, יחסים של אמון וערבות הדדית, תשתיות פיזיות שנדרשות ואנשי מקצוע שחסרים, עלייה בהשתתפות בפעילויות, עלייה בשלומות ובחוסן ובעון החברתי, והעשייה מבוססת על תהליכים של שיתוף ציבור וחוכמת ציבור, ולא רק הנחות מראש, ובזה אני מסיים. ברמת מערכת, שוב, התקצוב הוא הדוגמה הקלאסית ביותר בדרך כלל אצלנו בישראל, לחשיבות של תחום,
יש, אפשר ללכת על נתונים שונים, מ-0.9 עד ל-1.5% מתקציב המדינה, תלוי מה מסתכלים. הולך לחינוך הבלתי פורמלי, אפשר להגיד עד מחר שהוא חשוב, בסוף הביטוי בא בשם, חייב להיות שינוי משמעותי שם, הסדרה לפעילות, וגם ברמה רשותית, התייחסות לנושא הזה כאג'נדה, כמשהו שיושב בליבה של התהליכים שהרשות רוצה לקדם, ו... כל מיני אמירות על האקוסיסטם שלא ניכנס אליהם עכשיו. תודה רבה אלי, תודה רבה עירית. תודה אלי, מאוד מאוד חשוב, מאוד מעניין. אנחנו נחזור בהמשך, יהיה זמן לשאלות, אז אם יש לכם תכתבו אותם ואנחנו ניתן לזה מקום. אורי, שחר, אתה פה? אני לא יודעת איך אתה נראה. אם אתה פה, תגיד שאתה פה. אני פה. אז אתה, אוקיי. אז הבמה שלך, וספר לנו מה זה. תודה. אז תודה על ההזמנה, ואני שמח לשתף קצת מהעשייה שלי. אני יזם חברתי, אדם פרטי, שעוסק בפיתוח של כלים מעשיים לשילוב אנשים עם מוגבלות, בתחומי הפנאי, אתה יכול לשמש אנשי מקצוע בפנאי, בחינוך, בתעסוקה, בכל תחומי החיים. הפרויקט שאני... אדבר עליו עכשיו, ממש בקצרה, כי באמת 7 דקות לשילוב זה לא עובד. זה פרויקט שהקמתי ביחד עם קרן שלם. קרן שלם היא קרן שפועלת מטעם השלטון המקומי לרווחת אנשים עם מוגבלות שכלית. וביחד איתה הקמתי לפני 7 שנים פרויקט של מקהלות משולבות. מקהלות משולבות שהזמין זמרים בוגרים עם ולא מוגבלות מהקהילה. בצד הזמרים עם המוגבלות, חלקם גרים בקהילה, חלקם גרים במסגרות דיור, גם כן במרחב העירוני, לפעילות פנאי בשירה, מקהלה, אבל פעילות רגילה לחלוטין. זאת אומרת, מבוססת על חוזקות של המשתתפים בשירה, מקיימת חזרות בצורה, חזרות שבועיות, הופעות, וכל מה שקשור לעבודת מקהלה. כשהמרחב כולו הוא מרחב שוויוני עד כמה שניתן בכל מה שקשור לאנשים עם מוגבלות. זה כולל את כל המרכיבים של, של פעילות שהיא, אנחנו קוראים לה רגילה, למשל בנושאי תשלום, אותו תשלום חל על כולם. אם זה נושאי הסעות, לא היו הסעות רק לאנשים עם מוגבלות. לגבי חובות וזכויות בתוך הפעילות, אז שוב, אותן חובות ואותן זכויות, אותם מדדים להצלחה וכולי וכולי. אני רוצה להתמקד בדקות שיש לי לנושא הזה של חוזקות. כיוון שאנחנו מדברים על קהילה, ואנחנו מדברים על שותפויות, ואנחנו מדברים על יכולת של ליצור קהילה, ובהקשר של אנשים עם מוגבלות, הנושא של חוזקות הוא הבסיס לאינטראקציה איתם. עכשיו, אנחנו יודעים לדבר את הדברים האלה, השיח החברתי שלנו, הוא מאוד מפותח בנושאים האלה, אבל כשאנחנו מנסים לייצר את הפרקטיקה, אנחנו מתקשים להוריד את זה לקרקע, אנחנו מתקשים בעצם לתרגם רעיונות בשוויון זכויות של לאנשים עם מוגבלות לפרקטיקה. זאת אומרת, איך אני יוצר פעילות באמת משולבת שמקדמת את הרעיונות, שמממשת בתוכה את הרעיונות האלה של שילוב חברתי לאנשים עם מוגבלות. והחוזקות הוא עיקרון מאוד מאוד חשוב ופתלטל, קשה לייצר אותו. אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. פעילות פנאי למשל, מבוססת רגילה של ילדים או של בוגרים, לא משנה, מבוססת על חוזקות המשתתפים. על מה מבוססת אינטראקציה עם אנשים עם מוגבלות? על מתנדבים. אוקיי? כן, אז זה היא מבוססת, זה הדבר הראשון שהיינו עונים? על אינטראקציה, אינטראקציה כמובן שלא בהקשר של עבודה עם אנשים עם מוגבלות, לא בהקשר של צוות ואנשים עם מוגבלות, כן? אלא יצירת פנאי לאנשים עם מוגבלות. אם אנחנו מבטלים את הנושא הזה של מתנדבים בכלל בעולם, 98% מהאינטראקציה עם אנשים עם מוגבלות, בהקשר של פנאי, אינטראקציה שהיא לא מחייבת, שוב, נעלמת. זה הבסיס לפעילויות משולבות עם אנשים עם מוגבלות. אוקיי?
יש פה שאלה מאוד מאוד עקרונית, איך יכול להיות ש... שפעילות, אגב, גם בחינוך אנחנו משתמשים בכלי הזה של התנדבות, למרות ששילוב ילדים במערכת החינוך מבוסס על החוזקות שלהם, זה נכון, מי שנמצא מתחת למנעד של היכולות הנדרשות לא יתקבל לבית הספר, אבל בתוך בית הספר, בתוך מערכת החינוך, עדיין אנחנו משתמשים בכלי הזה ככלי לגיטימי לשילוב. למשל, חונכים מכיתה ד', ילדים רגילים, מה שנקרא, חונכים קבוצה של ילדים עם מוגבלות מכיתה ג', אוקיי? או חונכים מכיתה ו' וילדים עם מוגבלות מכיתה ד'. הכלי הזה הוא... התנדבות זה כלי נהדר. השאלה אם הוא מקדם שילוב חברתי, והתשובה היא לא, כי הוא מייצר חוויה שהיא לא שוויונית. זאת אומרת, יש את החונכים ויש את אנשים עם מוגבלות. אם לא היינו אנחנו חונכים, אז הם לא היו מצליחים לייצר את האינטראקציה המשותפת איתנו. אוקיי? נושא של שילוב אנשים עם מוגבלות, המהות שלו זה שינוי תפיסה ביחס ליכולת של אנשים עם מוגבלות, לא רק להשתתף באיזושהי אינטראקציה, אלא גם להצליח בה, להצליח בפעילות כפעילות. אם זה פעילות פנאי, אם זה תעסוקה, אם זה חינוך וכו'. ולכן המרכיבים של הפעילות הזאת חייבים להיות מרכיבים, מה שנקרא, רגילים. לא יכול להיות שאנחנו נשתמש בכלים של התנדבות ושל תרומה לשילוב אנשים עם מוגבלות. שוב, הכלים האלה הם לגיטימיים, לא צריכים לשנות שום פורמט, אבל כיזמים אנחנו צריכים לזכור שלא כל מפגש של אנשים עם ולא מוגבלות מקיים בתוכו את הפוטנציאל לשילוב חברתי. זאת אומרת, יש מרכיבים שחייבים להתקיים באינטראקציה המשותפת, בשביל שהם יוכלו לקדם את הרעיון הזה של שילוב חברתי. אני אתן לכם דוגמה, ושוב, אני רק אגיד שיש לנו עוד שתי דקות. שתי דקות זה המון זמן. רוצה לתאר לנו את התמונה של מה נראה שם, מה קורה שם, מה כן יש בתוך המקלה, אנחנו מאוד מאוד נשמח לשמוע. לא יכול לעשות את זה בשתי דקות. אני כן יכול להגיד דבר כזה. תראו, למשל, כשיש אנשים עם ולא מוגבלות, או בכלל, אנשים בכלל, אינטראקציה היא מבוססת תמיד על איזשהו מחבר משותף. אוקיי? אנחנו עכשיו נפגשים סביב איזשהו מחבר משותף, נושא משותף וכו'. אותו דבר עם אנשים עם ולא מוגבלות. הדבר הזה מאפשר לנו עכשיו אינטראקציה, אוקיי? אם לא יהיה לנו מחבר משותף, לא תהיה לי אינטראקציה. כשיש מתנדבים מצד אחד, הם רוצים לממש את המדד להצלחה בהיבט של התנדבות. וכשיש אנשים עם מוגבלות שהם אינם מתנדבים, אז המדדים להצלחה לא נפגשים שם, ולכן אין מחבר שהוא משותף, והאינטראקציה, שוב, היא לא שוויונית. האינטראקציה, כשהיא נכונה, היא מקיימת בתוכה את התנועות החברתיות הנכונות שמאפשרות לנו היכרות. אם היינו עכשיו נפגשים כל יום במשך שבועיים, היינו מכירים אחד את השני, וההיכרות הזאת מאפשרת, ההיכרות הטבעית הזאת מאפשרת לנו שינוי תפיסה. אפשרות מאפשרת לנו לאמוד אחד את השני בצורה טבעית, ללא דעות קדומות. זה מה שעושה חוזקות. גם בנושא של הכלה, ואנחנו מדברים המון על הכלה, הכלה טבעית מבוססת על חוזקות של האחר. אני זקוק לחוזקות של האחר כיוון שאני רוצה להתחבר לחוזקות שלו, אני רוצה להתערם מהחוזקות שלו, וכשאני רוצה להתערם מהחוזקות שלו, באופן טבעי אני יכול לייצר יותר הכלה כלפיו, וזה שוב מעודד אינטראקציה. איך שלא תסתכלו על זה, הכל מתחבר לנושא הזה של חוזקות. בזכות החוזקות, מה אני עשיתי במקלה? עשיתי אודישנים, גם לאנשים עם מוגבלות, גם לאנשים ללא מוגבלות. והיו כאלה שלא התקבלו, גם בצד אנשים עם מוגבלות, וגם בצד זמרים ללא מוגבלות, וזה הרים גבה גם בקרב הורים, וזה הרים גבה גם בקרב רשויות שבהן עבדנו, שהמדדים שלהם להצלחה היו אחרים משלי. הם רצו שכמה שיותר אנשים עם מוגבלות השתתפו במקלה, ואני רציתי שהמקלה תצליח כפעילות שירה. אז היו התנגשויות, אבל החוזקות אפשרו בניית קהילה מאוד מאוד חזקה בקרב הזמרים, ומפרויקט שהתחיל עם מקלה אחת, ואמור היה להימשך שנתיים, הקמנו שלוש מקלות, ובכל מקלה היו מספר שווה של זמרים עם ולא מוגבלות, הם פעלו עד לפני שנה בערך, זאת אומרת שבע שנים, במקום שהפרויקט ירוץ שנתיים, כמה תוכנן, הוא פעל שבע שנים, והוא הגיע בתוכו 120, גם זמרים עם ולא מוגבלות, וגם אנשי צוות,
וכשהוא הסתיים, הרשויות בעצם, לקח להם טיפה זמן, אבל הם הפעילו מחדש את המקהלות האלה, בפורמט קצת שונה, אבל עדיין במקומות שהם פעלו, קיימת היום גם פעילות שירה של זמרים עם ולא מוגבלות, באופן שלא היה מבוסס על, באופן שלא התקיים בעבר, זאת אומרת שלא היה מבוסס על חוזקות, היום הוא מבוסס על חוזקות, וזה מאפשר, מה שמאפשר לנו את האינטראקציה הנכונה ואת החיבור ואת ההמשך ואת ההיכרות ואת השינוי תפיסה האמיתי. אחרת תמיד, תמיד, תמיד אנחנו נחשוב על אנשים עם מוגבלות כקהילה נזקקת. תודה רבה אורי, זה היה יופי של תובנות, שבכלל לא קשורות למוזיקה, אבל קשורות לשילוב. לא קשור למוזיקה. בקהילה, זה ממש... אנחנו אחר כך נסכם, אבל הצבעת על שלושה דברים, במה שבשבע דקות שלקחת, שעלו גם בהרצאה של מיכל, וגם שאלי אחר כך קודם הזכיר בהקשרים מסוימים, הצרכים או התנאים שמנבים, אז תודה על התובנות, על החידוד. ובמהירות אנחנו עוברות אל הקבוצת מחקר הבאה, שיושבים כאן נירית, דני וורד, שחקרו את הזיקה בין החינוך החברתי-קהילתי ובין הקהילה במרחב הכפרי, ובאים לספר לנו תובנות מתוך המחקר שלהם. חברים וחברות, הבמה שלכם. תודה, בוקר טוב. רגע, אני אשתף. תגידו לי אם רואים את זה במסך מלא, רגע. לא רואים. עוד לא, תכף זה יקרה. עכשיו? כן. כן? עולה. טוב, אז בוקר טוב. אז אנחנו נמצאים פה שלושה מתוך ארבעת האנשים בצוות המחקר. זאביק לא נמצא איתנו כרגע, ואנחנו נציג ממצאים מאוד מאוד ראשוניים ממחקר שעשינו מטעם המכון לחקר החינוך, או המרכז לחקר החינוך במרחב, בקיבוץ ובמרחב הכפרי, ככה הוא נקרא, מתוך כל קורא שיצא רגע לנסות לברר מה קורה במערכות של החינוך החברתי קהילתי במרחב הכפרי. ואנחנו חוקרים ממכללת אורנים ומתל חי. אני אגיד רגע בהקשר של ההרצאה הראשונה, שאני גם כן ממכללת אורנים הייתי בצוות של החינוך קהילה מיטיבה, וזה אכן היה מהלך מרתק, ושמחה להיות חלק ממנו. וגם חלק מהתובנות והדברים שלנו קשורים לזה. הדבר שאנחנו רצינו לנסות לבדוק זה את הזיקה שיש, איך היא נראית ומה המשמעות שלה בין המערכות של החינוך החברתי-קהילתי, לצורך העניין, כך אנחנו קוראים לזה, בסדר? זה החינוך הבלתי פורמלי או כל המערכות שהן אחרי שעות בית הספר, לבין הקהילה, לבין המערכות הקהילתיות של ניהול הקהילה. תוך כדי הבנה של הדומה והשונה, ניסינו לראות האם יש שונות או איזשהם הבדלים מהותיים בין טיפוסי היישובים השונים, שזה קיבוץ, מושב ויישוב קהילתי. בדקנו רק את המרחב הכפרי. מבחינת המסגרת התיאורטית, המושגים שליוו אותנו, פה שוב מאוד מתקשר לדברים שמדברים עליהם, דובר עליהם בהרצאה לקהילה מיטיבה. קודם כל זה המודל האקולוגי של ברונפנברנר, שמדבר על זה שבעצם כל מה שסובב את הילד ואת הנער משפיע עליו. ולכן כל הסיפור, כל המערכות האלה, יש ביניהם קשר, נרצה או לא נרצה, ואנחנו רוצים להבין אותם, ולראות איך החיבורים ביניהם הם מתקיימים בצורה מיטבית, כי יש השפעה הדדית. אז נושא אחד זה בעצם מה שאנחנו מדברים, נקרא לזה חינוך בונה קהילה, קהילה בונה חינוך, כל הממשקים האלה של המערכות שקשורות זו בזו. נושא, מושג נוסף שמצאנו אותו כמתאים זה סביב כל תהליכי השינוי שעוברים על המרחב הכפרי, מצאנו את המונח הזה שדווקא התרגום שלו לעברית הרבה יותר מתאים, כפירבור, אני לא יודעת אם אתם מכירים אותו, הוא מונח שמגיע... כפירבור? את רוצה שנגיד את המילה כפירבור? כפירבור, זאת המילה, exurbanization באנגלית, להבדיל מ-urbanization, בסדר? זה לא תופעה קרדיולוגית.
איפה, תשימי את זה בתוך משפט, תגידי את המילה כפירבור בתוך משפט. אני מזכירה שיש לנו 15 דקות. קיבוץ פלמחים הוא כפירבור. אנחנו נחזיר אותם, אנחנו נחזיר אותם. אוקיי. תהליכי הכפירבור שעוברים על המרחב הכפרי ב-10-20 שנים האחרונות, משפיעות מאוד על הרבה מאוד מערכות. עכשיו, המושג הזה מגיע במקור שלו, הוא כבר קיים משנות ה-90, אבל הוא קצת הלך לאיבוד, וחוזרים להשתמש בו בשנים האחרונות. הוא מגיע במקור מנושא של שימושי קרקע ותהליכי תכנון פיזי. אבל ברור שיש לתהליך הזה גם השפעה מאוד גדולה על מרקם קהילתי ועל חיים תרבותיים ועל זהות של יישובים וכל הדברים האלה, ולכן מבחינתנו זה המהות, זה התהליכי שינוי שעוברים על כל סוגי היישוב. בסדר? על כל המרחב הכפרי, הרבה מאוד בגלל צמיחה דמוגרפית, שזה המשמעות של זה, זאת אומרת, זו כניסה של הרבה מאוד תושבים חדשים לתוך כל אחד מסוגי היישובים, חלקם הם בני היישובים, אבל רבים מהם הם בעצם מגיעים מהעיר, ולכן הסיפור הזה של האקס-אורבניזיישן, זאת אומרת, הגירה מהעיר אל הכפר, והמשמעות היא שיש שינוי מאוד מאוד גדול גם במרקם, שהוא בא לידי ביטוי למשל בשינוי הזהות, ובעוד מערכות או שינוי של מערכות, כמו למשל הפרטת חינוך בקיבוצים, והרבה פעמים תחושה של יחסי ספק לקוח ביישובים, בשונה מלמשל תחושת קהילתיות או שותפות, ותהליכים תרבותיים וחברתיים שקורים בכל מקום, שזה עליית ערך המשפחה לעומת הקהילה, או ערך הפרט לעומת הכלל וכו'. אז יש לזה הרבה מאוד השלכות כמובן. עוד מושג, וגם כן עלה בהרצאה הראשונה, הנושא הזה של שלמות. שלמות זה המילה בעברית ל-well-being. הנושא הזה של שלמות הקהילה, על זה אנחנו מסתכלים. כשאנחנו מדברים על הזיקה בין המערכות של החינוך החברתי והקהילה, אנחנו רוצים לראות איך הקשר ביניהם, כי ברור לנו, שוב, מתוך המודל הזה, המודל האקולוגי, שיש קשר ויש משמעות ויש זיקה לזה שיש קשר בין המערכות האלה לשלמות של הקהילה. עכשיו, השלמות של הקהילה זה התחושות שיש לאנשים, גם ברמה הפיזית, הרגשית, הכלכלית, החברתית וכולי. ואנחנו רצינו לבדוק איך הקשר הזה ומה המהות שלו סביב השלמות של הקהילה. ורד, אלייך? כן. מה שעשינו במחקר, אנחנו עשינו מחקר משולב, במועצה אזורית אחת שיש בה יישוב, גם קיבוצים, גם מושבים וגם יישובים קהילתיים. התחלנו בחלק היחלטני של המחקר, רעיונות עם בעלי תפקידים לפי הסוג יישוב, ולאחר מכן העברנו את הנתונים, העברנו סקר לבעלי התפקידים שהעבירו את זה לשאר היישוב. אתם יכולים לראות שסך הכל, בטבלה שם, סך הכל ענו 72 אנשים על הסקר, אבל כבר ההתפלגות של העונים היא, רגע, כבר ההתפלגות של העונים בעצם מידע היא ממצא מעניין, כי אפשר לראות שבקיבוצים ענו רק 9, זאת אומרת, ואנחנו משערים שרובם הם בעלי תפקידים, במושבים אנו 13, שוב אנחנו משערים שרובם בעלי תפקידים, וביישובים הקהילתיים שבהם דווקא יש פחות בעלי תפקידים בתשלום, אנו כבר 50 איש, זאת אומרת שבאמת הגענו לקהילה. יש לנו כל מיני השערות על למה זה ככה, ואת חלקם אפשר. אז איפה שמעתם אותי? עכשיו, רק את זה משפט הזה. אוקיי, אני צריכה את השקף הבא. קיבלת. רגע, זה הבא? אוקיי, שקף הבא. אוקיי, אתם יכולים לראות, זה בעצם 72 עונים, ללא קשר לתפקיד שלהם, ללא קשר ליישוב, כמעט כולם ענו מספר 5 מסכים מאוד. זאת אומרת שהחשיבות של החינוך החברתי-קהילתי מאוד מאוד ברורה בכל הסוגים של היישובים. אני אראה תכף שזה לא בהכרח מעיד על מה שמתרחש ביישוב. נתנו להם נגידים, היו קצת יותר מזה, אלה הגדים שקיבלו את הסדר החשיבות הכי גבוה,
במשמעות, ששאלנו מה המשמעות של החינוך החברתי, לא רק בשבילכם, אלא גם ליישוב, אפשר לראות שיש פה מגוון של הגדים, מי באמת תרומה לפיתוח החברתי מצד אחד, ועד הבייביסיטר להורים העובדים בצד שני, גם מוסיף חיים חדשים לקהילה שם באמצע, זה בעצם מביע ממש תפיסות שונות לחינוך החברתי-קהילתי, ושוב נראה את זה קצת בהמשך גם בממצאים האיכותניים וגם גם בדיון. כששאלנו כבר לפי יישובים פה מה המשמעות של החינוך, בחינוך לערכי היישוב, אתה יכול שנייה לחזור לשקופית מקודם? אתם רואים שהחינוך, מחנך לערכי היישוב פה הוא מספר 2, זאת אומרת ש50 אנשים ענו שזה בעיניהם בין הדברים הכי חשובים. כשאנחנו מסתכלים על זה לפי יישובים, אז אנחנו רואים שבקיבוץ רק 50% מהעונים, ושוב לא היה לנו הרבה עונים, שמו את זה בכלל הכניסו את זה בסדר עדיפות גבוה, או לתוך אחד המטרות המשמעויות של החינוך החברתי-קהילתי, לעומת יישוב קהילתי שזה כבר יותר מ-70%, ושמה זה כמובן גם ההורים. זה עכשיו עובר לממצאים החיצוניים, ואני מחזירה את זה לנירית. נירית? כן, אני פה, רגע, קפץ לי עכבר. בממצאים החיצוניים אמרנו, דיברנו, ראיינו בעלי תפקידים, ואחד הדברים שהיו מאוד מאוד בולטים, זה אם דיברנו על הזיקה או על הקשר, היה דפוס השיח, איך מתאפיין השיח בין בעלי התפקידים, בינם לבין עצמם, וגם בינם לבין ההורים, או בגדול אם אני מדבר, איך דפוס השיח בין המערכת היישובית הקהילתית לבין הקהילה, לבין התושבים. אז ממצא מעניין שהיה זה שראינו שבמושבים מופיין יותר דפוס שיח שהוא יותר אנכי נקרא לו, יותר שיח של ספק לקוח, זאת אומרת אני נותן לך שירותים ואתה צורך אותם, אנחנו רואים את זה הרבה, אני, אנשים שאומרים, ולא רק בתחום החינוך, אני משלם כסף ואתה תיתן לי את השירות הזה, שבהרבה יש מחקרים שמראים שזה אפילו פוגע או מוריד את הקהילתיות, כי אם אנחנו לא בזה ביחד, אז זאת אומרת, אם זה קשר של ספק לקוח, אז אין לנו בעצם אחריות משותפת ואין שיח שהוא מחבר. שתי דקות. וואי. אוקיי, אז למה אצלנו כתוב 10? שעברנו רק 10. פואנטה, תגידי מה הפואנטה. אין לנו פואנטה. וביישובים ובקיבוצים ראינו יותר דפוס שיח של שותפות. זה בסיפור הזה. תפיסות שונות של המערכת, חלקם תופסים את זה כמערכת של סוכן חברות, ראינו את זה גם בתשובות של ההורים. אז זה בין סוכן חברות שהם בעצם נועד להעביר את ערכי הקהילה ולשמר אותה הלאה, לבין פעילות הפגתית שהיא של בייביסיטר. זהינו כל מיני אתגרים, לא אכנס אליהם, אבל אנחנו ניכנס עכשיו לתובנות ולשורה התחתונה. דן, יש לך דקה. אני הולך לדבר מאוד מהר עם כך. מתוך האתגרים האלה בעצם ביצענו טקסונומיה שמקמה שלוש זירות, אחד זה אתגרים פדגוגיים, השני הוא אתגרים מבניים מערכתיים, והשלישי הוא אתגרים קהילתיים. אפשר גם לראות שהם בהלימה למודל האקולוגי, שמסתכל גם על המעגלים שכל אחד מהם נוגע בו. זיהינו מתח שבעצם מתוך הכפירבור שלמדנו היום להגיד, בעצם נוצר מתח בתוך הקהילות, שההיפוך שלו הוא זה שבהגיע תושבים ליישוב קהילתי שמזכיר קצת יותר איור, יש הלימה בין מה שההנהלה לבין מה שהצוות מרגיש, יחסית גבוהה יותר, צביעות רצון גבוהה יותר, בעוד שיש מתח בין המושבים והקיבוצים למערכות עצמן, ואפשר ממש לראות אותו, ממש יוצא מתוך הנתונים. נקודה נוספת זה ההתאמה שהייתה בשקף הקודם שחשובה לנו, חשוב לנו להמליץ עליה. ודבר נוסף, שתי נקודות אחרונות, תזוזה במטוטלת מאוד גדולה של זזה בין השיתופי הרחב לספק לקוח, לאיזשהו אמצע שאנחנו מזהים, כלומר הערכה שלנו שעוד 15 שנה, אנחנו כנראה לא נזהה הבדל מהותי גדול, ולאט לאט עשויה להיות השתנות והתמרכזות של המרחב הכפרי בישראל.
הדבר האחרון שעולה מתוך הממצאים, והוא חד משמעי, זה זיקה מאוד גבוהה ועמוקה בין החינוך חברתי קהילתי, כמרכיב שהוא משמעותי לשלומות הקהילה. הנושא שבו פתחה מירית, אני אגיד על זה מילה אחת, רק שימו לב, מי שמכיר את המילה, אין הכוונה שלנו ל-well-being של הפרט, אנחנו מסתכלים על ה-well-being הקבוצתי. המושג הזה מגיע גם מעולם הפסיכולוגיה. עד כאן. יש לך עוד שאלה. הזמן. איזה נדרים אתם שעמדתם בזמנים, אין, אתם הקבוצה המועדפת עליי, אין מה לומר. אנחנו מהממים. מקרה מקרה. אני אומרת את זה לכולם. כן. זאב, איפה אתה איש יקר? זאב שומע. זאב. זאב שומע. האם המצגת שלי עלתה? 5-5, זאב. המצגת עלתה. 5-5 זה עלתה, אז אני רוצה לומר שאני מתוך כל מה שיש במצגת הזה, זה 38 שקופיות, הולך לדבר בעשר הדקות שיש לי על שקופית אחת בלבד. אז תנועת הצופים מחלוציות לקהילתיות, זה שם הספר שכתבתי והופיע בסוף הקיץ, עוסק ב-35 השנים של תנועת הצופים מ-1970, שם נגמר ספר היובל שכתבה חמדה אלון והופיע ב-1976, ועוסק בשנים שבין 1970 ל-2005, שנים סוערות, מעניינות וכן הלאה. מתוך כל זה אני רוצה להגיד שהרעיון של קהילתיות לא נולד כקהילה, אלא נולד כקהילתניות, שזה מונח שהמציא פרופסור עמיתי עציוני, ישראלי, שנלחם פה במלחמת העצמאות, הוא ירד לארצות הברית, והמציא לו עולם מושגים קיבוצי באמריקה, אבל כיוון שאף אחד לא מבין מה זה קהילתניות בעברית, הפכנו את זה לקהילתיות, ואני הולך לעסוק רק בדבר אחד בלבד בהרצאה הזאת, והדבר הזה, הופ, הוא צופי תלם. צופי תלם הם חלק מהמהפכה שהתחוללה בתנועת הצופים, ולכל מי שמדבר על שותפות, כדאי שידע להיזהר מגורלה של צופי תלם, כי אחרי 15 שנות ניסיון לשיתוף פעולה, העסק הזה התפרק, ואתם רואים את זה, לא מצאתי בגוגל את סמל צופי תלם. מה קרה? עברו לנוער העובד. הנוער העובד הגיעו צופי תלם? כן, התלם, לא הצופים. תנועת תלם חברה לנוער העובד. זה לא ידעתי, מעניין לדעת, וספרי לי באיזה שנה את יודעת? שנים אחרונות, 5 שנים אחרונות. התחיל ניסיון, אני לא יודעת אם הוא צלח או לא, אבל היה שם ניסיון. אין לי מושג, בכל אופן נוער תלם, זאת התמונה, הסמל שלו, איבד את החבצלת הצופית שהיה באמצע, מה שהוא שמר לעצמו, זה את החבל הצופי שהוא סביב סביב. היו פעם 3 תנועות צופיות בישראל, השומר הצעיר עם החבצלת, הנוער הציוני עם החבצלת והצופים עם החבצלת, והנוער תלם כשהצטרף לצופים צרף אליו את החבצלת, וזה נעלם עם השנים. בסוף שנת 1996 נשלח למרכז תנועת הצופים בשנים ההם חנן שטיינפלד המכתב הבא: לאחר 15 שנים של היותנו חלק מהסתדרות הצופים ולאחר בדיקות חוזרות של הנושא הגענו להחלטה לפרוש מהסתדרות הצופים. אנו רואים בצעד זה כחלק מתהליך תנועתי חינוכי לגיבוש זהותנו הארגונית והרעיונית. במסגרת תהליך זה אנו מעוניינים לחזור ולהדגיש את היסודות שעליהם מושתתת התנועה, התנועה שלהם, צופי תלם. ועל החתום היה איש ושמו בנג'י מוניץ, שהוא היה ממלא מקום גזבר צופי תלם, וזה פרק סופית את השותפות שנמשכה 15 שנים. אז אפשר להיות שותפים לטוב ולרע ל-15 שנים, ואחרי זה זה לא עבד. אז השאלה היא כמובן על מה ולמה. כשעוזבים את תנועת הצופים שמונה בימים ההם 30,000 חניכים, כשעוזבים 300 מקסימום חניכי התנועה הרפורמית, אז משבר גדול לא היה, מי שהיו מורזבים זה הפעילים שהולידו את שיתוף הפעולה הזה, ובראשם עמד בחור שכבר לא אימנו, שמו גדעון אלעד,
שהיה חבר קיבוץ חצרים, והיה שליח לתנועה הרפורמית בארצות הברית, הביא את עולם המושגים הרפורמיים איתו הנה. בקיצור, זה לא עבד. לצופי תלם היו כמה סממנים מיוחדים להם. במקום המסדר שפותח את הפעילויות בצופים, היה להם מעגל ידידות, שדיבר על מעגל משותף במקום קו צבאי שמקובל בתנועה עד היום. הם ראו בזה כלי לידידות, לראות, לפתיחות, לתקשורת בין חניכים למדריכים. אחר כך היה להם עוד אירוע מיוחד משלהם שנקרא מעמד, שהיה סוג של תפילה יצירתית, שבא למקם טקס דתי של התכנסות אנשים על ידי קטע תפילה, נגילה, שיר, עיון, התייחדות המדגישה את הצד הערכי של ההתכנסות. המעמד נועד להתקיים בטבע, ובנוסח התפילה הוכנסו שינויים בנושא נשים וגויים ורעיון תקומת מדינת ישראל. עוד ייחוד מהייחודים שלהם, שהם כולם נשארו בידיהם ולא הצליחו להשפיע על התנועה הכללית, הייתה עניבה שוויונית. במקום העניבות שמציינות שאני חניך צעיר, אני חניך בוגר, אני רשגד, אני פה, אני שם, לצורך העניין, להם הייתה עניבה שוויוני, שצבעיה היו תכלת ולבן כצבע הטלית ודגל מדינת ישראל. על סמל צופי תלם כבר דיברנו, והייחודיות שלו, חוץ מזה היו להם ימי קלה, מושג שהם הביאו מההיסטוריה היהודית, שמימשו אותם במוסד האקדמי של התנועה הרפורמית בירושלים, הייתה להם מועצה חינוכית שנתית, והיה להם גם נוסח הבטחה ייחודי משלהם, שאמר, לא עליך המלאכה לגמור ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, הנני מתחייב לעשות כל מה שביכולתי לתיקון עצמי, חברתי ועמי, ולקיים מצוות המוטלות עליי כצופה תלם ברוח, ואהבת לרעיך כמוך, אני אדוני. אני לא צריך לומר לכם שבצופיות הכללית, זאת שפעלה בשבתות ועשתה מחנות בשבתות ובתשעה באב, ולא שמרה את הפרק הדתי בכלל פרט לעדת הצופים, שהסתכלה על התהליך הזה מהצד, לא הגיבה, לא התערבה, לא מנעה, גם לא נפגשה איתם, אז לצורך העניין המציאות הזאת לא התקבלה, אפילו גם ההבטחה הזאת בוודאי לא. ב-1988 נכח יושב ראש הוועדה המתמדת, החניך הבכיר של תנועת הצופים נקרא לזה, במועצה החינוכית של תנועת תלם, ותשמעו את חוויותיו שלו מהמפגש. שמחתי מאוד, הוא כותב, לצפות ולהיות שותף להחלטות המרובות ורבות המשמעות שנתקבלו במועצה. איננו זוכים לעתים קרובות להיות עדים להתלבטויות והתחבטויות כגורליות בתנועת הצופים. אני מקנה בצופי תלם עד שהגיעו ברמה תנועתית להחלטות האמיצות האלה. איחולי שתנועתכם תמשיך ותצמח בקרב השכבות הבוגרות והשכבה הצעירה, עלו והצליחו. אז השבט הראשון של צופי תלם הוקם ב-1980, בבית הספר הכי קרוב אליהם, זה בית ספר לאובק בחיפה. שבט נוסף הוקם בירושלים לרשות המחדשים, ו... נעמדו לרשותם הרבה מאוד אמצעים שניתנו בידי התק"ם, הסוכנות היהודית והתנועה הרפורמית העולמית, ומי לא. היו להם י"ג בשנת שירות לפני צבא, היו להם מדריכים שכירים, היו להם מכוניות, מה לא היה להם? לא היה קשר תקציבי בין תקציב תלם לבין תנועת הצופים. זה היה חלק מההפרדה מראש. והמשולש שהוליד את התנועה הזאת, הזכרתי את גדעון אלעד, אז נזכיר עוד שניים, היה מוסא חריף שהיה מזכיר התנועה הקיבוצית, ולצורך העניין שמשון ליבמן, חבר בית העמק, ולימים מרכז תנועת הצופים, הם היו אנשי החזון שרצו את הדבר הזה להוליד מתוך מגמה, לגייס דרכם את גרעיני ההשלמה של שני קיבוצי התנועה הרפורמית שקמו בערבה, האחד קיבוץ יהל ב-77 וב-83 קם קיבוץ רפורמי נוסף בערבה והוא קיבוץ לוטן. אז איך אפשר בתור גוף קטן, זהיר הייתי... זה אנחנו רק בדקה האחרונה.
טוב, אז אנחנו נדלג, כמה שלא ניסיתי לחתוך, אז זה לא עוזר, אז אני רק אומר, איך הגיבה תנועת הצופים על הפרידה? כתב להם ראש הנהגת חיפה, אמנון קלנר היה שמו, כתב מכתב פרידה לצופי תלם, וכך הוא כתב, הייתה לי הזכות להיות בין תומכי ניסיון השילוב של תלם נוער בהסתדרות הצופים. ניסיון זה התרחש לפני 10 שנים, זאת אומרת היום זה כבר 40, וכרום ציפיותיי, כך עומק אכזבתי, מן הכישלון הנחרץ של ניסיון זה. ואם נסכם, הניסיון לאינטגרציה משולשת של התנועה הרפורמית, התנועה הקיבוצית ותנועת הצופים נכשל. בצופים לא הבינו את הרוח הרפורמית, ורק גדעון אלעד היה היחידי שהבין הכל, דיבר את כל השפות, וניסה ליצור קונגלומרט משותף. השותפים בתנועה הרפורמית יצאו עם טעם לא טוב, תנועת הצופים עוד המשיכה לשלוח קבוצות שינשין לקיבוץ לוטן, עד שגם זה פסק, ומכל הדברים האלה ביחד, אנחנו מסכמים את 10 הדקות שלנו, ולהראות לכם את עטיפת הספר שיופיע בסוף הקיץ הקרוב, הנה הוא לפניכם, זה נקרא יהיה נכון בית, אמרתי, תנועת הצופים, החלוציות לקהילתיות, 1970, 2005, והפוסטר שייך לדוד טרטקובר, והיה הכישלון הגדול שלי, אני מגדיר אותו בתור מרכז התנועה, החלטנו למלא את קופת הצופים קצת בכסף, דוד טרטקובר תרם את הפוסטר, דפוס מעריב התפיס לנו אותו בהתנדבות, ורצינו למכור אותו לכל חניך ב15 שקלים שהתלה אצלו בחדר. אף צופה לא רצה את הפוסטר הזה. לכן זה מופיע על ספרי. תודה רבה. תודה רבה זאב, גם על האנקדוטה בסוף, וגם על הזום אין רגע אל תוך תנועת הצופים, ובאמת סוגיה שיד היום מעסיקה הרבה מאוד תנועות וארגונים, למה כל כך מורכב לנו לשלב בין הגבלים השונים של הקהילה, בתוך הפעילות החינוכית שאנחנו עושים. פערי עוצמה, למדנו כבר, נכון? יש לנו כבר מושג חדש, במקום יחסי כוח יש לנו פה פערי עוצמה. תודה רבה. קמיליה ואודה, אתם פה? כן, אני אתחיל, ואז נעבור לקמיליה. נכון. זאב, שחרר את השיתוף מסך, בבקשה. שחרר את השיתוף מסך, בשביל זה אני צריך... מה לעשות? בשביל זה אני צריך להגיע פנימה חזרה. לא, תכף. רגע, מה אתם צריכים שאני אעשה? שהוא יפסיק את השיתוף מסך. שהוא יפסיק, אוקיי. Connecting to Google. Stop share. הנה. תודה רבה. תודה, עכשיו. בבקשה. בבקשה, עוד וקמיליה. טוב, אז קודם אני אציג את עצמי, אני עודה מרצה באונו כבר 2 שנים, למדתי תואר שני עבודה סוציאלית ותואר שני הנחיית קבוצות בחיפה, והיום אני לומדת תואר שלישי עבודה סוציאלית בתל אביב. אני מאוד מתרגשת על ההזדמנות באמת להביא חלק מאוד קטן מהעשייה שמתקיימת בחברה הערבית, ולשמחתי קוראים לנו הרבה תהליכים משמעותיים בהקשרים של שותפי פעולה, שותפיות ועבודה קהילתית, וגם כחלק מקידום מוביליות סגירת פערים, על זה דיברנו בבוקר. אז הניסיון התעסוקתי שלי באמת הוא יותר בעיקר בתחום עבודה עם נוער וצעירים בסיכון, במיבטים תרתניים, מערכתיים, עבודה בתוך בתי ספר, ממשקים פנימיים, חיצוניים, עבודה עם הורים, שירותים ואנשי מקצוע, בפיתוח ידע מקצועי בתחום, וגם משלבת כמובן בשנים האחרונות עולם המחקר והאקדמיה, במסגרת לימודי האקדמיה. למה אני פה? אני בקמיליה, כי אני במסגרת קורס חינוך בית פורמלי שאני מלמדת כבר 2 שנים, לי מאוד חשוב לחבר בין הלמידה התיאורטית לעשייה שמתרחשת בשטח. אני מאוד מאמינה שהידע הרחב והמשמעותי מתקיים, מתפתח, מתעצב דווקא בשטח, וכאילו באמת הלמידה היא יותר מהשטח, ולכן השילוב עם האקדמיה מאפשר הבנה יותר מעמיקה, יותר התבוננות, חשיבה ביקורתית, יותר חוקרת, שואלת, מתעניינת, ולכן מבחינתי מאוד חשוב לחשוף את הסטודנטים למה שקורה ומתרחש בשדה, ברמה של פיתוח מענים, תפיסות, מודלים, חיבורים, ואני מאוד שמחה שקמיליה איתנו היום, היא תציג את המיזם שלה במסגרת העבודה שלה כמנהלת יחידת נוער. אנחנו כקבוצת סטודנטים התארחנו אצלה,
בממלכה שלה, ומקרוב הכרנו את העשייה שלה, וקמיליה אישה מנהיגה מאוד מובילה בחברה הערבית, ומה שייחד אותה שהיא באמת מצליחה לעשות חיבורים מדהימים עם הקהילה, והיא עכשיו תכף תציג את המיזם שהיא מובילה. תודה לקמיליה. טוב, שלום רב, תודה עודה על מה שאת גם סיפרת. אז אני מתחילה ככה בשיתוף של, של המצגת שלי. טוב, אז אני קמיליה מכפר יסיף, מנהלת יחידת נוער. הגעתי לחינוך בתחילת דרכי כהנדסאית בניין, לימדתי בתיכון. אחרי 25 שנים יצאתי לפנסיה מוקדמת בגיל 50, והחלטתי שאני הולכת לניהול יחידת נוער בכפר יסיף, שאני המנהלת הראשונה ביחידה. והבטחתי לעצמי שאני אוביל כמה פרויקטים שכל כך היו נחוצים בתקופה שאני הייתי רכזת חינוך חברתי בתיכון. אז במצגת אני אדבר על השותפות שהייתה בפרויקט שהכנו, והוא צעיף מדור לדור. פשוט אנחנו יודעים שסריגה זה של דור הזקנים, לא דור של הצעירים. הצעירים זה אמנם עם המדיה שלהם, אין להם זמן אפילו לסרוג את זה. אז אני צריכה להביא את הרעיון לנוער, ופשוט הם לא יודעים, ואין להם איפה ללמוד. אז פשוט באחד המפגשים שהיו ביחידה, מישהי מהמתנדבים, מהמתנדבות גם, מהמתנדבים שהיו סביב היחידה, היא יודעת לסרוק והיא התנדבה ככה ללמד את הנוער. אני צריכה עכשיו לשכנע את הנוער שהם יסרגו ויתנו את המתנות לזקנים. ואני צריכה לשכנע את הזקנים שבבית, במרכז הצעירים, שהם גם יסרגו ביחד עם הנוער, ואנחנו לוקחים את המתנות לבית חולים גריאטריה בירקה, שזה ליד כפר יסיף. שחלק מהחולים שם בבית חולים הם מהזקנים של כפר יסיף. אז זה סבתא שלי, סבא שלהם, אז אנחנו צריכים גם לבקר אותם. אז התחלנו, סיפרנו את הרעיון לצערים, וארגנו תוכנית איך אנחנו נעשה את זה. עשינו מפגש בין הצערים לזקנים במרכז הזקנים, והתחלנו ביוזמה שלנו. עכשיו, השותפים שהיו לנו ביוזמה, זה עמותת הרוח הטובה ונציגה בחברה הערבית, זה בני הנוער, מועצת הנוער הרשותית, ההורים שהיו ממש גאים בילדים שלהם, שהם עושים דבר שאף אחד לא חשב שהילדים שלהם יתחילו ככה לסרוק, מחלקת הרווחה במועצה שהיא אחראית גם על מרכז הזקנים, מרכז הזקנים ועם האחראית שלו בכפר, רכזת התנדבות קהילתית במועצה, מתנדבים מהכפר שאחד מהם לימדה את חברים במועצת הנוער הרשותית איך לסרוג, מחלקת הגזברות, כי הם אפשרו לנו גם לקנות לפני שהגיע התקציב מעמותת הרוח הטובה, לקנות כל החומרים שאנחנו צריכים, נציג מטעם בית החולים, שאנחנו גם צריכים לתאם איתם מה אנחנו צריכים לעשות, אז איך בונים שותפות בכל זאת? מילי, אני רוצה לפתח רגע, כי לדעתי את רוצה שירות המצגת, אבל המצגת לא רצה איתך. לא רצה איתי? לא. גם עכשיו? אז אני יוצאת ועושה עוד פעם שיר. כן, ותפתחי את השקופית שאת רוצה שנראה. אוקיי. ככה אתם רואים? אנחנו רואים את השקופית, כן, עכשיו רואים. כן? כן. אוקיי. אז איך בונים שותפות? קודם כל יש לי הצגת רעיון, ופשוט אני צריכה גם לראות, האם יש לי מקום בשותפות הזאת? מה האחריות שלי? מה הרווח, מה ההפסד? קודם כל, בני נוער, אפילו הזקנים, מה הרווח שלי? ומה ההפסד שלי מהשותפות שלכם, שאתם רוצים ממני שאני אהיה שותפה בכל המיזם הזה. שאלת המיליון שממנה מתחילים בביצוע היוזמה, לפי דעתי, אחרי כל הצגת הרעיון, אם אני אצליח לקחת מהם מה אני אוכל לתרום ליוזמה הזאת, אז אני אוכל באמת להתחיל בביצוע היוזמה. אם עדיין אני לא מציגה מהם את השאלה מה אני אוכל לתרום ליוזמה, אז הם לא שותפים. כל עוד הם לא נותנים לי את השאלה מה אני אוכל לתרום, הם לא שותפים לי ליוזמה. מה החלק שלי?
וזה מה שהיה. באמת, אני אומרת, לא היה קל עם הילדים, במיוחד בני נוער, אמרת שהם עסוקים בפייס, באינסטה, בטיק טוק. סריגה זה לא תחום של הדור הזה, זה תחום של הדור של הזקנים. והיה חשוב שהם יכולים לעודד אצלהם רוח הנתינה. פשוט זה לא הפרויקט הראשון. אנחנו עושים התרמת דם, אנחנו עושים הרבה פרויקטים בתחום הנתינה. וזה לחזק את ממדי האחריות אצלהם. פשוט אם הם אחראים לפרויקט הזה, וזה לא פעם ראשונה, אני אומר, זה לא הפרויקט הראשון בתחום ההתנדבות, אז באמת זה תהליך. התחלנו והגענו לתהליך של נתינה לזקנים, זה בשבילהם, זה, חלק מהם אפילו הם לא רואים את הזקנים בבתים שלהם. חלק מהם ההורים שלהם כבר צעירים, וההורים והזקנים, והסבתא שלהם והסבא שלהם עדיין גם צעירים גם בבתים, והם רואים אותם שהם הולכים לעבודה. הם לא רואים את הזקנים של בני 80, 85 שנים, שהם נמצאים בבית חולים. מרכז אליה, אנחנו מחשבה אחרונה, כי נגמר לנו הזמן. כן, אוקיי. אז מרכז הזקנים, אני אומרת שהם, היה לי קושי ככה להעביר להם את הרעיון, והיה לי נציג מטעם בית החולים, שפשוט כל הזמן הם מחלקים רק עוגיות, לא מנטלות שעושים בעבודת יד, ואני מראה לכם את התמונות שהיו לנו, אני בסוף המצגת, זה הזקנים, הם עובדים, זה לא רק הבנות, גם הבנים התחילו לעבוד, אבל הייתה לי בעיה, שאני לא יכולה להפיץ את התמונה של הילד הזה, שהוא עושה גם, שהוא סורג, כי פשוט זה קשה לקבל שהילד גם עושה סריגה. זה טוב שאמרת קשה... לנו, טוב שאמרת. זה לא מתיישב עם ערכי הקהילה. כן, כן, כן. ובסופו של דבר אנחנו הגענו למרכז, חילקנו את המתנות, והיה לנו כיף, והדבר הכי טוב שאני קיבלתי מהמועצת הנוער, יושבת ראש מועצת הנוער, אמרה משפט אחד, תודה לכם שנתתם לנו להיות כאן. זה המשפט מספק אותי במה שאני עושה. להתאסף זה התחלה, להישאר ביחד זה התקדמות, להצליח ולעבוד ביחד זה הצלחה. אני מודה לכם, מודה לעודה, שהיא באמת ביקרה בכפר יסיף, והיא עודדה אותנו להיות כאן. תודה גם לדוקטור מירי גם שאפשרה לנו להשתתף גם בכנס הזה, ואני מבטיחה לכם שאנחנו ממשיכים בעוד פרויקטים בהתנדבות בקהילה. תודה לכם. תודה רבה, קמליה, זה גם היה סיום יפה להרצאת פתיחה, ובאמת בסוף את החיוב. זו הייתה הדגמה אחד לאחד לתהליך הזה של מה זה, איך עושים שותפות בתוך הקשר מורכב כזה. איך פונים קהילה מיטיבה. תודה. כן. ממש. אז אופיר, מה שנעשה זה, אני אגיד איזה משפט מסכם או שניים, ויהיה לנו זמן לאיזה שתי שאלות, את חושבת? כי יש לנו לכאורה עוד שש דקות. נכון? במחשב שלי זה עוד שתי דקות. עוד דקה, נכון. לא, לא, את צודקת, את צודקת. נכון, נכון, סליחה. יש עוד דקה. אז זה מאוד מאוד מורכב, וא', לדעתי מאוד עצוב, שאנחנו לא יכולות לתת זמן לשאלות ולהידיין עם התכנים שנאמרו. אבל ככה, אני רק רוצה להגיד שיש פה איזה תהליכים מקבילים, אם אפשר ככה לנסות לזהות. אנחנו מדברים על הקריטריונים, על הצפנים שמאפיינים את מה שאנחנו קוראים חינוך בלתי פורמלי, אז המאפיינים העיקריים שאנחנו מדברים עליהם זה גמישות, על בו זמניות, על יחס שוויוני, על האפשרות להשמיע קול, לייצר שיתוף פעולה דרך השתתפותיות מלאה, ואלה התנאים למעשה שמייצרים את הקשר בין תפיסה קהילתית, כמו שראינו כמו ששמענו, על איך עושים שותפות נכונה, כמו שראינו בשיח המעבר לשיח אופקי שמייצר יותר מעורבות ודיאלוג, כדי שתהיה לנו קהילה מיטיבה וכדי שנוכל לייצר פעילות שרותמת את כולם. נראה לי שרוב הדברים שראינו, שמענו במושב הזה, היו הדגמה מאוד טובה של המאפיינים, כולל התנאים שמאפשרים את ההצלחה של קהילה מיטיבה, וכולל התנאים שמקשים או מעכבים אותה, כמו למשל במקרה של החיבור בין תלם לצופים שהציג לנו דוקטור זאב זיוון. ונראה לי שקשרתי את הכל עד כמה שאפשר, ואנחנו ממש מודות לכולן, ועמדתי בדקה.
אז נתראה בהמשך היום. להתראות לכולם. תודה, אופן. תודה רבה שהגעת. תודה רבה. ביי ביי.